הזמן את השנים יהניס וקצת ביטה בלב למכניס אבל ישנם דברים שהוא עוד לא גילה לי האם יפרח לי עוד שורשן האם נאור בניצוץ נושן האם בסוף הדרך מחכה תשובה לי כולה ואיך נדע אם יש שכשנעבור ושמחו מחו כפיים חתינו ושירו בכל חזק ובמציטיים ואיך נדע אם יש תקווה שכשנבוא נמצא תשובה לילה la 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 יש סיפור המסופר מאב לבן שהייתה אי פעם לקמצן זקן בדרות ויחידה יפהפייה הוא רצה שתתחתם בלי מדוניה נערה ממש רוצה ולא צריך עוד שום דבר היא תוספת לאוצר כל נהדר נערה ממש רוצה צריך עוד שום דבר היא תוספת לאוצר קונה את הידיים גבוה גם אתם בסוף הם הלכו והתחתו למרות הכל כי ידעו שהעולם גדול, ועל הרגבוה הם באו בצם ואיך היו מאושרים יחדיו אישם נערה ולא צריך עוד שום דבר כתוספת לאוצר כל נהדר נערה ממש אוצר לא צריך עוד שום דבר תוספת לאוצר קונה הדר ידיים גבוה חזק מה אני עושה פה לא יודע מה זה פה בכלל אני שואל מכל הצדדים אני שומע סלח פה זה ארץ ישראל פה זה ארץ ישראל יא סלח פה היה דוד המלך חי פה אתם תחיו גם כן אינשאללה בארץ ציון כדבר המוני וכולם אחי הרב יא רב אתם ארץ ישראל אחי הרב יא רב